לילה טוב מאוד, אני כל כך שמח להיות איתכם הערב שוב עם כל מה שטוב פה. אז בואו נראה כמה הלילה הזה הוא הרבה יותר טוב מהלילה הקודם. קרו מלא דברים ואני בטוח שאנחנו יכולים למצוא את כל הטוב שבהם. בואו נראה מה קרה היום, בבקשה. קרקס, שימו לב לעמוד הזה, רק מהעמוד הראשון של מערים אנחנו כבר יכולים להבין שיש סיכוי שיהיה פה טוב מאוד. יש קרקס בכנסת, יש אנשים בכיכר, נכון? השמחה גדולה, השמחה רבה מסביב, זה ממש מדהים, ורק הילדים תקועים מול הזום, מה יהיה? כולם חוגגים והם לבד מול המסך, יאללה, תוציאו אותם, תשחררו אותם כבר. אתמול הייתה כמעט פדיחה רצינית לקואליציה כשההצעה להקמת ועדת חקירה בעניין הצוללות עברה בלי שראשי הקואליציה שמו לב. למזלם, הסתבר שחוק השלוש שניות עובד לא רק על החמנייה שנפלה על הרצפה, אלא גם על הצבעות בכנסת. עכשיו אותי אישית זה מאוד משמח, תחשבו כמה החיים שלנו היו יותר רגועים מאז שנהיו יותר רגועים, מאז שאפשר לפתוח אותו הודעות וואטסאפ, כן? או לבטל שליחה של מיילים רגע אחרי ששלחנו אותם, אה? זה הרי ברור שאחרי שתכתבו את המייל הכי ארסי על מישהו, אתם לא תשלחו אותו כבר, נכון? אנחנו חייבים שתהיה לנו את האפשרות לבטל את מה שעשינו תוך שלוש שניות, לעשות אנדו מיד אחרי כל פשלה, אחרי כל דבר אגב. אני אומר, יחול חוק השלוש שניות על תחומים נוספים בחיים. למשל, עבירת תנועה, אוקיי? השוטר עוצר אותך, לא, הכל בסדר, מצוין, נכון? גולים עצמיים, מעולה. בדיחות תפלות גם בדיחות תפלות בתוכניות לילה בערוץ 20. חבר'ה, נו, מי כותב תשתיות? מספיק עם זה, די! אני פיטרתי אותך כבר אתמול. בת החינם? אז אתה מפוטר עוד פעם. אוקיי, עוד משהו שקרה אתמול בכנסת, שימו לב. השר דודי אמסלם בנאום אתמול ציטט סרט מאחורי הסורגים. סרט נפלא. עכשיו, אנחנו כאן במערכת מאוד מעודדים באופן כללי את התופעה, ואנחנו ממליצים שלאור מצב התרבות בארץ יחויבו כל השרים לצטט סרטים בנאומים שלהם. לפחות יהיה לאומנים קצת יותר תמלוגים שהם יכולים איתם לשלם מיסים, שיממנו שרים שיצטטו סרטים. גם ככה החיים שלנו לא נראים יודע מה, למרות שאנחנו מחפשים את האור, אבל הם היום נראים קצת יותר שעת נעילה, בין שעת נעילה אולי לגבעת חלפון אינה עונה, בוא נגיד ככה. אז בואו נעשה את זה רשמי, תצטטו רק דברים טובים מעכשיו. בואו נעזוב את הבלגן במשכן ונדבר קצת על דברים משמחים באמת. גאווה ישראלית, שימו לב, מנור סלמון, איזה יופי, הוא כבש אתמול שער ענק בליגת האלופות מול ריאל מדריד. אין, הוא המלך של ספרד הרשמי. עכשיו, מנור הוא משחק בשכתר דונייצק האוקראינית, שיש מצב שמבחני הקבלה לשם היו רק להגיד את השם הזה, נכון. אבל מזל טוב, מנור, אתה ריגשת אותנו, תמשיך לתת שם לרשתות. פארק פרפרים ראשון נפתח בישראל, אין עוד דבר כזה, תתחדשו. שימו לב, זה לא להרבה זמן, עכשיו זה שלב הגולם, אנחנו נמתין לשלב הזחל, ואז הפרפר. אבל תהיו מוכנים, כי זה יהיה פתוח ל-24 שעות בערך, ופוף, תבואו בזמן. דואר ישראל יגיש תוכנית לשיפור השירות תוך 40 יום. וואו, איזה כיף. הבעיה היחידה היא שאת התוכנית הם ישלחו בדואר. אוקיי, תראו את החללית הזאת של נאסא. נאסא שלחה חללית לקחת דגימה מאסטרואיד. אוקיי, בטוח? כי זה לא הטלף הזה שמפזר אבקת קורונה על כוכבים? זה לא זה? מה קרה שרק אנחנו נסבול? נראה את החייזרים עכשיו מסתובבים ככה עם מסכה כל יום. אוקיי, בכניסה לקריית גת יש מזרקה חדשה שמאירה בצבעים לפי נתוני התחלואה מקורונה, אוקיי? אדום זה כתום, צהוב, שלושה צבעים, גם ירוק יש וזה רעיון נהדר, זה כאילו לפי ההחמרה במצב, ואני מציע שימשיכו עם זה גם אחרי הקורונה, בתאריכי גיוס היא תפעל בצבע חקי, ביום הנקניקיות הבינלאומי בצבע חרדל, וכל פעם שיש בת מצווש בוורוד פוקסיה, או אם יש ברית מילה, אפשר גם בצבע סיגרים מטוגנים. אני בעד שיוסיפו אגב גם מוזיקה לשמחות בקריית גת. סתם רעיון, לא יודע, עולה לי איזה שיר, אני סתם חושב. וואו! היי, כן. והנה עוד חיבור משמח ומעודד, שימו לב. רשות הטבע והגנים גייסה 500 מובטלי קורונה לפרויקט ניקיון הארץ ושימור אתרים, כן? כרגע הם עסוקים בעיקר בשטחים הפתוחים ובחופים, איפה שהיו כל המטיילים בחודשי הקיץ עליזים. אתם זוכרים?
שהיינו חופשיים לעשות מנגל בכל מקום, להשאיר את החד פעמי על האדמה, עטיפות של חטיפים בערימה כזאת, כאילו יש פח ומישהו פשוט יבוא ויקח את כל הדברים האלה. כן, אז המישהו הזה בא, ועכשיו ל-500 איש יש עבודה בזכותו. אתם רואים? טוב שהיה מי שלכלך. לזה אני קורא ערבות או שלא. ואם עוסקים בערבות, תראו את הידיעה המשמחת הזאת ממש, זה באמת עם כל הטוב שבחניכי בני עקיבא יוזמים הקמת קבוצת מתנדבים כזאת במחלקות הקורונה שיסייעו בכל הארץ, כן? זה יסתובבו סביב בתי החולים, בכל מקום שידרש, וזה ממש מרגש. הם החלימו מהנגיף, זה לא סתם אנשים, הם עצמם החלימו, ואני אומר שלום לחיה ממן, סמזכ"לית בני עקיבא וראש אגף הגשמה בתנועה. שלום רב. אהלן. אהלן, מה שלומך? מצוין, ברוך השם. יחד איתך נמצא גם הוד בראל בוגר בני עקיבא, מתנדב במחלקת הקורונה, בתל השומר. אהלן רוני, לילה טוב. אהלן הוד, ברוך הבא. אולי אתה מדבר עם מישהו אחר, לי קוראים גיל, אבל תודה שאתה איתנו הוד. תגיד, ואתה היית חולה? אני הייתי חולה, כן, לפני 3 שבועות. ואיך אתה מרגיש היום? והיום מעולה, לא נשאר כלום, התסמינים מאחוריי, בריא לחלוטין. איך זה לבוא עכשיו שוב... עם נוגדנים בגוף. איך זה לבוא שוב לבקר במחלקות? את האמת שזה לא שוב, כי הייתי חולה בבית, אבל זה פתאום באמת, בגלל שיש לי את הכוח הזה, שאת הנוגדנים בגוף, יש לי את היכולת באמת להיכנס למחלקות קורונה יחד עם הצוות הרפואי. וזו חוויה ממש מדהימה פתאום להיכנס לתוך המחלקה עם כל החולים והסגל. חוויה מאוד מיוחדת. יפה, והסמזכ"לית, מאיפה באה היוזמה הזאת בכלל? היוזמה הגיעה מאחד הפעילים שלנו, רכז בטיחות, והוא חשב על זה שיש לנו חבר'ה גדולים, תנועת בני עקיבא היא כבר מזמן לא רק תנועת נוער, אלא כבר תנועת חיים. יש לה בוגרים, יש לה חבר'ה שאצלנו באגף הגשמה שאני אמונה עליו, אנחנו ככה בתוכניות שהם כולם סביב גיל 18 ומעלה, גם תנועת הבוגרים, בכפרי סטודנטים. אז לבני עקיבא יש ברוך השם הרבה חבר'ה, ובכלל הפנייה הייתה לכל הציבור הציוני דתי, לכל מחלימי הקורונה, לכל הציבור. 500 איש ארגנתם ככה, נכון? אז אנחנו בקשר, זאת אומרת, גם עם עוד גורמים. עוד גופים. יש מאות, אז, כן, כן, מאות חבר'ה. אז הוד, ספר לנו כמה חבר'ה באים איתך לבקר ככה ולהתנדב במחלקות הקורונה. אנחנו ממש הקבוצה הראשונה של בני עקיבא בעצם, שהתחילה להתנדב בשיבא תל השומר. ואנחנו הצטרפנו ממש, אנחנו הקבוצה הראשונה שנכנסת למחלקות, לפנינו היו כל 4 חבר'ה. באמת עברנו בימים האחרונים, ימי הכשרה מקצועיים, מטעם בית חולים. איך מגיבים החולים? איך מגיבים החולים לראות אתכם? וואו, כאלה שכבר מדהים. עברו את זה. זה מדהים מאוד, אתה נכנס לבפנים, כולך ממוגן, וככה מנסה לשמח ולהרים ולעשות טוב. איזה יופי. ולדבר וככה. שימחתם אותנו. הוד, אבינו חי, אני מודה לך, תודה. אתה שימחת אותנו. מילה אחת אפשר עוד לבקש מאוד אנשים להצטרף אלינו. בטח תבקשו. יש לנו מוקד מיוחד של מאגר המתנדבים, אפשר לפנות לדף הפייסבוק של בני עקיבא או של אגף הגשמה. ושם לראות את כל הפרטים, יש תפסים, יחזרו אליכם. תודה רבה להוד ולגברת ממן מבני עקיבא, ראש ההגשמה, אגף הגשמה בתנועה. תודה רבה. ועכשיו, יש לי הכבוד להזמין לכאן את הרב הכותל והמקומות הקדושים, איש יקר מאוד, הרב שמואל רבינוביץ', בבקשה. הרב שמואל רבינוביץ', רב הכותל והמקומות הקדושים, לכבוד הוא לי שאתה פה. מה שלומך? ברוך השם, כבוד לי להיות איתך. אתה יודע כמה אנחנו אוהבים אותך. תודה, תודה. הרב, תקשיב, אנחנו בתקופה כזאת שבאמת הכותל יש בו פחות אנשים. אנשים נמצאים בכל מיני, גם במחשבה במקומות אחרים. בתור מי שהכי קרוב לקודש הקודשים, מתי יבוא משיח? יכול להיות בעוד דקות אחדות. אנחנו יהודים שאומרים, אחד מי"ג העיקרים, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שיתממה, עם כל זה אחכה לו, בכל יום שיבוא. משיח יכול להגיע כהרף עין, ברגע אחד. תכף הוא מיד ממש, כמו שאומרים. בדיוק. הקדוש ברוך הוא, ברגע אחד כתוב, באש יצאת, בית המקדש נשרף באש,
ובאש אתה עתיד לבנותה. להוריד לנו את בית המקדש ברגע אחד. מצפים לזה, מייחלים לזה, ואולי... זה דווקא התקופה הזאת, כאילו היא מסמנת איזה משהו, נכון? פעמי משיח אולי? אולי התקופה הזאת מסמנת פעמי משיח. אני לא מחפש אף פעם את הפעמי משיח, אני רוצה תמיד להאמין ולחפש ולהתפלל שמשיח יגיע לא בנסיבות קורונה, אלא בנסיבות טובות יותר. ובכל זאת, איך במקום שהוא באמת המקום הכי קדוש לנו, שבדרך כלל כל השמחות, כל האירועים הגדולים, חוץ מבר מצוות, גם כל החגים, שמה יש את השמחה הכי גדולה. פתאום יש משהו אולי קצת עצוב? אין ספק שיש פה עצב. ומצד שני, יש שמחה שכל הזמן אתה מחפש את הדרך כדי לחבר אנשים לאירועים הגדולים האלה, גם עם מרחק. לדוגמה, אם ברכת הכהנים, בדרך כלל יש בה 40 אלף איש בשחרית, 40 אלף איש במוסף, השנה מיליון אנשים הצטרפו לברכת הכהנים, בדרך הזאת, בדרך רשת. של... ברשתות, בזומים, ולכן אתה כל פעם צריך לחפש רק את הטוב, להסתכל יפה. על הדברים האלה. מי... חכם חצי כוס מלאה, ראשי תיבות, הרי נכון, יפה. אז מדברים על ה... אולי זה מתקרב. יש סיכוי שאתם שם בכותל, אתה אחראי על הכותל למעלה מ-20 שנה, אולי מוצאים דברים שכבר מרמזים על איזה גאולה? מה קורה שם למטה? לא, חשיפות למעשה חושפות לנו את העבר. אני תמיד אומר, אנחנו לא רוצים לגלות אבנים, אנחנו מגלים שורשים. לדוגמה, הבוקר גילו חפרו ליד אבני הכותל המערבי בתחתיתם, ומצאו את אבן היסוד של הר הבית שעליה בנו את הכותל המערבי, במקום מסוים. ממש היום זה קרה. היום גילוי מדהים, מרגש, לגעת. בהיסטוריה. אבל אנחנו כמובן מצפים ומייחלים לבורא עולם, זה כבר לא תלוי בחשיפות שלנו. אין איזה משהו קצת, אתה יודע, שיותר איזה, לא יודע, דברים שמחפשים אותם שנים אנשים, לא גילינו איזה משהו, לא חושבים איפה יכול להיות ארון או מנורה, דברים כאלה. אין לנו שום מושג. בגמרא יש מספר דעות. אחד המקומות, אחד הם תמונים. ואנחנו... כנראה הם תמונים באזור שלנו, ואנחנו לא מחפשים את זה. הרבי מלובביץ' כתב לקודמי בתפקיד הרב גץ, הוא אומר, בוא נניח הנחה שימצא ארון הברית. איפה ישימו אותו? נכון. מוזיאון ישראל, מוזיאון רוקפלר. הוא אומר, בסוף, הוא אומר, מי צריך את זה? הוא אומר, בוא נחשוף את ההיסטוריה בלי להגיע לאיזשהו מקום של חיכוכים וויכוחים, מכאן הדברים האלה יהיו מונחים. תשמע, אתה גדלת בירושלים, נולדת בירושלים, במלחמת 48 בעצם, במלחמת העצמאות, גורשתם, נכון? המשפחה. הסבא שלי, הסבא שאני קרוי על שמו, היה גר בירושלים לפני מלחמת השחרור. אבא שלי נולד בירושלים גם לפני מלחמת השחרור. ובתשח"ח, ב-1948, גירשו אותם. סבא שלי היה מאחרונים שהתפללו בכותל המערבי. אני כל פעם מחפש... מה הזכות שנפלה בחלקי להיות בכותל המערבי? אולי, אני לא יודע להגיד, אולי זאת הזכות, יהודי שמסר את נפשו, להתפלל בכותל המערבי בזמנים קשים מאוד, בזמנים שהרב אורנשטיין היה הרב של הכותל המערבי הראשון, נהרג ב-48. בתקופה, זאת הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, ובאמת מסר את עצמו, והוא היה באמת... ואחרי זה חזרו, נכון? אחרי זה ב-67 חזרו? ב-67, נכון, שחזרו. חזרו. אבל... אולי זה הקשר. וברוך השם, 8 ילדים? ברוך השם. הם גם הולכים בדרך של אבא? הם הגיעו לאזור הזה? אתה יודע, נבואה ניתנה למי ניתנה. אני מייחל שהם ימצאו את הדרך הטובה ביותר, שהם יוכלו למצות את הכישורים שלהם, את האהבות שלהם, את הדרך שלהם, והכל כמובן בדרך התורה והמצוות, עם יראת שמיים, עם ענווה, עם קדושה. דרך ארץ, ולעשות את זה בטוב, כמובן. ברור. תשמע, יש לי הכבוד, כבר קראתי בספר שהוצאת, הספר שיצא ממש לא מזמן, אבני דרך בפרשת השבוע. תשמע, די בהתחלה התחלנו פה בראשית, הרי ממש לפני כמה ימים, והנה נוח, אוטוטו מגיע. אז הספר הזה קודם כל שערוך מדהים, באמת ככה קצת מידע על כל פרשה, וגם קצת עומק ודברים שלא בהכרח מוכרים, שזה מה שיפה. וככה, קראתי על נוח, יש פה איזו נקודה שדווקא רציתי להעלות בפניך. על פי פירושו של אבן עזרא, לא היה כאן חטא, אלא טעות, מדובר על דור הפלגה אגב. והפיזור שלהם היה, לא היה עונש, אלא להפך, לטובת בני אדם.
כאילו זווית חיובית שהוא מביא. מהי איפה הטעות שבאחדות ובקדמה והטובה שבפיזור? זאת אומרת, יש פה מבט תמיד חיובי על כל מה שקורה. אני אגיד לך, דבר ראשון, אני כותב כל שבוע, מאמר לפרשת השבוע, שמתפרסם בעיתון ג'רוזלם פוסט. עכשיו, כיוון שזה מאמר שמתפרסם באנגלית, אני מחפש וכותב את המאמר הזה שגם יהודים וגם לא יהודים, גם דתיים וגם לא דתיים, יוכלו להתחבר לפרשת השבוע שלנו. נפלה בחלקנו הזכות לקרוא כל שבוע פרשה ולנסות ולהסיק ממנה מסקנות שהן אקטואליות. הספר הזה מכיל מאמרים שפרסמתי בין 3 ל-4 שנים, אני כותב את זה כל שבוע, ויש בו מאמרים שפורסמו וליקטנו אותו בספר. זה מה שיפה בפרשת השבוע, תמיד יש משהו אקטואלי, זה לא, אני עושה עם הילדים שלי פרשת שבוע קבוע בפייסבוק בימי חמישי, אתם מוזמנים אגב, אז תמיד אנחנו רואים שיש חיבור למה שקורה, תיבת נוח, אם לא בידוד וסגר, איפה זה? אז בואו נדבר על דור ההפלגה, מה שדיברת עם האבן עזרא. הרי אנחנו יודעים שאחדות זה הדבר הכי, הכי נחוץ, הכי נכון. דור ההפלגה, דור שבה שפה אחת, כולם דיברו, עם כיוון מחשבה אחד, היית אומר, וואו, ימות המשיח. כולם אותו דרך, כולם אותה הפלגה. כמונו עם המסכה, נראים אותו דבר. והקדוש ברוך הוא פתאום עושה דור ההפלגה, מפלג אותם, מחלק אותם, מפיץ אותם. למה? זה בדיוק הרי הפך המחשבה שלנו, הפך הכיוון, הפך הקריאה של המנהיגות. התשובה היא, זה נכון שאנחנו צריכים להיות מאוחדים. אבל כשכל אחד מבטל גם את המחשבה שלו, ואומר, שמע, כמו אנחנו קומוניזם, כולם צריכים ללכת עם אותו מחשבה של המנהיג. לא, זה הקדוש ברוך הוא אומר, לא, זאת לא אחדות אמיתית. אחדות אמיתית זה בא שאנחנו דואגים אחד לשני. אנחנו לא, אם יש לנו מחלוקת עם השני, אנחנו לא מגדפים אותו, לא משמיצים אותו, לא מפגינים, אלא מקשיבים לאחר, אבל לא מבטלים את דעתנו. מותר להשמיע את הדעה, וזה לא מחלוקת. בכבוד, לעשות את זה בכבוד ובטוב. טוב, תשמע, אנחנו בדרך כלל מעלים בדיוק בזמן הזה מישהו שמפתיע את האורח שלנו, ומספר דברים טובים עליו, כי הרי בטח אתה לא תעיד על עצמך, ואני יודע שאתה עושה מלא ומלא פעילויות במגוון עמותות, ונראה אם תזהה את הקול הבא. לילה טוב מאוד. לילה טוב לכם ולכל המאזינים. נמצא איתנו על קו הטלפון. לילה טוב, אתה יכול להגיד עוד שתי מילים שכבוד הרב מנסה לזהות אותך? לדעתי נפגשתם לאחרונה. אני ממש נפגש שהרב לא מזהה. אהרל'ה ויינגרטן. יפה מאוד, אהרל'ה ויינגרטן היקר. מנכ"ל ארגון דרכי מורים. מרים. מרים, סליחה, דרכי מרים כמובן. קודם אני אגיד עליו, הוא בחור מיוחד במינו, אמנם צעיר, אבל נותן לא 24 שעות, הרבה מעבר לכך, למען אנשים חולים. רק תסתובב איתו בבית חולים, ותראה איך שהוא ניגש ממיטה למיטה, איך שכל רופא, כל אחות, כל עובד בבית החולים מכיר אותו ומושיט לו עזרה בשביל אנשים אחרים. אני אגיד לך, באחד, אני מסייר איתו בבתי חולים. רגע, אבל אני רוצה שהוא ידבר עליך, שהוא ידבר על הסיורים. אני קודם אגיד עליו, ואחד, אני אצפה לך הדבר הכי מדהים. הוא הולך עם הבן שלו, שנוסע עם אופניים במסדרונות בית החולים. תגיד לי, למי היו נותנים לעשות את זה? רק לא, בגלל שכולם אוהבים אותו. יפה, טוב, אז אראלה, תספר לנו עכשיו על כבוד הרב, בבקשה. לא, טוב, ערב טוב. כמו העיקרון באופן אורמיטיבי, אם הייתי יושב עכשיו ליד הרב, הוא היה מנתק לי את המיקרופון, כי הוא אמר לי שתמיד הוא לא רוצה לדבר על הסיורים האלה. והוא שרב קיבל על עצמו, אם מי שמכיר, הוא לא מכיר ארגון דרכי מרים, מוקם על שם אמא שלי, זכרונה לברכה, שהתארה במחלקת אונקולוגיה לפני 18 שנה. ואנחנו משתדלים לעזור לחולים, בהסעות, בסיוע, בתמיכה, בעזרה. יש לנו חדרי קפה בתוך הבתי חולים, ויש לנו עזרה בבתים. אבל בוא ניגע לענייננו. לפני 10 שנים, בערב יום כיפור, אני מקבל טלפון, ונמצא על הרב, נמצא על הקו, אומר לי, מדבר הרב שמואל רבינוביץ', אני רוצה לקבל על עצמי קבלה, לבוא לבקר איתך חולים. האמת שלא, לא אמנתי בדיוק, בן אדם שעיסוקיו עם רבים, ועסוק מכל הכיוונים, אמרתי, בעזרת השם, אם הרב רוצה, אני אעשה את זה. האמת שלא התקשרתי, אחרי חודשיים אני פוגש את הרב, ואני רואה ממש, אומר לי, אמרתי לך שאני רוצה לבוא איתך, למה אתה לא לוקח אותי? ואז לקחתי אותו, וכמו שאתם אומרים, הרב מספר פעמים ביקש ממני לא לדבר עם אנשים על הסיורים האלה שהוא עושה. אז אנחנו הכרחנו אותך, יש שם בן אדם שמכוון אליך כלי נשק קר, ואתה מוכרח לספר על זה, אבל כמה פעמים זה קורה? אנחנו יודעים שאני כן אספר את זה. הסיבה שאני כן אספר את זה, אני אגיד הרב, כי אולי יש אנשים
שבסדר גודל כמו הרב יכולים ללמוד מזה וגם לעשות את הביקורים האלה. אני אגיד, סך הכל הביקורים האלה, אנשים צריכים לדעת שכשהם נמצאים בעמדה מסוימת ובמקום מסוים, אנשים שנמצאים בבית החולים יכולים לראות את זה הרבה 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 יותר כהערכה. ארלה, רק תגיד לנו, חייבים לסיים, זמננו קצר לצערי, כמה, אני יודע שהרב כל שבוע מגיע לפגוש את החולים, נכון? אז כמו שאמרתי, יש לי את הפריבילגיה לא לגלות כמה פעמים הרב מגיע. אוקיי, אז בסדר. אז אני חייב רק להודות לך, אנחנו בהזדמנות אחרת נשמע עוד, אני מודה לך, הזמן שלנו קצר, תודה ארלה, תודה, תבורך. ואני מודה לגיל שהוא סיים את השיחה הזאת מהר. כן, אז אני מתנצל שעשיתי את הדבר הזה. אני מודה לך, הרב רבינוביץ, שהיית איתנו, תמשיך להעיר ולעשות טוב, ואולי עוד אנשי רוח ואנשים מהירים כמוך יצטרפו, ותהיה איזה קריאה לאחדות ישראל בתקופה הזאת, לערבות הדדית, לחיבור, ולא לשכוח את הספר המיוחד הזה, שהוא באמת מרגש. תודה רבה, תמשיך להעיר ולכתוב דברים. תודה רבה גם על מה שאמרת על הספר, ואני רוצה לומר לך שהלוואי שיהיו עוד אנשים כמוך שידעו לחבר אנשים, אני חושב שלעם ישראל, המשותף שבו, הרבה יותר גדול מהמפריד שבו. ברור. רק לחפש את הטוב, אנחנו נמצא ונתחבר. אני פועל פשוט פה, אז אני מודה לך, ואני מעביר עכשיו פרסומת אחת וכבר חוזרים. את כל במות הארץ, הוא הופיע אצל דידי הררי ועוד מלא במות ומקומות, ומי לא מכיר אותו? תמיר בוסקילה, הסטנדאפיסט. הרבה לא מכירים, תתפלא הרבה. הגיע הזמן שיכירו אותך, הגיע הזמן. מה קורה? בגדול. מה שלומך, איך אתה מרגיש? מעולה, ברוך השם, בסדר גמור, שמע. איך עוברים את הסגר? וואו, אין הרבה הופעות, יש הופעות זום רק, זו תקופה מטורפת. שמע, זה לא רק אצלי, זה כולם. כאילו, זו תקופה של אבטלה, מגפה עולמית, אין אחדות, ימין, שמאל, ומה כולם מתעסקים? מי זה המלפפון חמוץ? מי זה מעניין? מי זה? כולם מתעסקים בדברים האלה. שמע, זו תקופה מטורפת. כל פעם שמביאים אותי לצילומים, אתה יודע, יש לי קטע שהמאפרת מצלמת אותי, אז היא מדקדקת אותי עם המברשת על האף. אבל בדרך כלל אני עושה אפשי כזה, אז כדי לשבור את הקרח צוחקים. דפקתי לה פה כזה... נראה לי התפטרה, נראה לי ברחה מהבניין. אני מקווה שלא, אנחנו צריכים אותה, שתישאר פה. אני שלחתי אותך אבל לכמה משימות כאלה בסגר, שתראה לנו איך אתה עובר את זה בתקופה האחרונה, נכון? מה שהצלחתי לצאת מהבית, שמע, בגלל הסגר, אבל זה מה שיצא. בוא נראה מה הכנת לנו. היי גיל, מה עניינים? אמרת לי ללכת לים לסקר. מה קורה בים? אז אני בדרך, אני עוצר. מצטער גיל, אני לא יכול להמשיך, אני הגעתי לאלף מטר שלי ואני לא מפר הנחיות. אין פה כלום, איזה ים, יש פה מזרקה. יש פה ים מובטלים, יש פה ים חנויות סגורות, ים אין פה. אני חוזר הביתה. אני חוזר. הנה שוטר. אני כבר איתך, אני מתחיל פה עכשיו הופעה, ברוך השם, חזרו ההופעות. 1,000 איש, חברת מייקרוסופט. ערב טוב, חברת מייקרוסופט, בואו נשמע אתכם. שנייה. אבי, מה נהנים? מה יש לך? מה, אתה בוכה, אחי? מה יש לך? מה קרה? יהיה בסדר, אחי, תרציני, אחי? יואו, מסכן גיל, שנייה, הקואוצ'ר שלי מסכן, חזר לגור אצל ההורים. מסכן. אחי, אל תיפול למטה, לא יודע, תכוון לפעולה, תניע למטרה, לא? תיקח קואוצ'ר אולי. אין לי כוח לתקופה הזאת, גיל, אין לי כוח. כל היום עם הילדה לולי בטלוויזיה, כל היום אני משחק איתה, שיגמר כבר הסגר הזה, אין. מה החיים שלי, מה בא לך? רוצה לשחק מחבואים? לכי להתחבר, ואני אספור עד 10, טוב? יאללה, לכי חמוד, ערוצי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. חצי שעה שקט ככה, כל יום. ככה עוברים את הסגר, איך אתה מסתדר מהילדה? שמע... חוץ מהמחבואים שראינו. כן, זה כדי להעסיק אותה, שתלך ממני קצת. אני כל היום איתה, כי אשתי עובדת בסלון, אשתי עובדת בשירות לקוחות, ואני לא יכול להתלונן, אתה מבין? אחרים מתלוננים. אני שומר עליה כל היום, אז אתה יודע מה רואים? לולי,
כל היום, 6 שעות ביום אני עם הילדה, לא נעים להגיד את זה מהרווחה, רווחה, 6 שעות ביום מול הטלוויזיה, לולי. עכשיו, אתה יודע, 6 שעות, אני בן 38, אני כבר נכנס למתח של הסדרות ילדים. אני רואה עם הילדה שלי, לולי, 6 שעות, פתאום אני במתח, אשתי אומרת לי, בוא, הולכים לקניות. אין מצב, 5 דקות. שמי הקבה, יוריד החתולה מהעץ ונלך, לא עכשיו. זה בלולי. אבל את החינוך שלך בילדות קיבלת בבית ספר דתי בכלל, נכון? נכון, נכון, האמת הייתי בבית ספר דתי. שמע, עכשיו כולם בוכים על המספרות, גם אני קצת קיצצתי לפני שבאתי לכאן, אבל כשאני הייתי ילד, אני זוכר, לא הייתי הולך לספר, אבא שלי היה מספר אותי. אבא שלי, שנים, היה מספר אותי. עכשיו, מה מצחיק, אבא שלי היה מדבר, מכונה מדבר ומספר אותך תוך כדי. הלכנו לפה, הלכנו לפה, הצבעתי את זה, עשיתי זה, ביבי פה. ותוך כדי עשה לי איזה ויש, עשה לי פה קרחת. המזל, מזל גדול שלמדתי בבית ספר דתי. לקחתי את הכיפה מפה, שמתי אותה פה, הסתרתי את הקרחת. יום אחד עשה לי 3 קרחות. חזרתי, באתי לבית ספר עם שטריימל, עם הכובע הגדול הזה. חברים שלי אמרו לי, בוא נה, התחזקת, אה? שבוסקילה, שקויח, שקויח, בוסקילה. בוסקילה, שקויח, תודה רבה שבאת אלינו. גדול, תודה, נהניתי ושמחתי. אני רוצה להודות לכם, גם לתמיר בוסקילה וגם לרב, רב הכותל, הרב רבינוביץ' שהיה איתנו. בשבוע הבא התארחו פה אלון גל, כנרת בראשי, יונתן רזאל, אליעד, גם נרקיס הזמרת תהיה פה. יהיה לנו שבוע רותח. תודה שהייתם איתנו, תשמרו על החיוך ותזכרו שכולנו פה יחד, שיהיה לכולכם שבת שלום, סוף שבוע טוב מאוד, ולילה טוב מאוד ומשובח. הגונב מגנב פטור. כמה פעמים שמעתם את הביטוי הזה במטרה להצדיק רמאות קטנה או איזה נוכלות או מישהו שעשה משהו שהוא לא ממש ישר? כאילו, אם גנבת מגנב, זה בסדר, תארוז וסע לשלום. נראה לכם, הביטוי המקורי במשנה הוא הגונב מגנב פטור מכפל. לפני הדין, גנב חייב להחזיר, קודם כל, לפי הדין, את הכנס בתוספת כפל ממה שלקח. זאת אומרת, גנב 100, יחזיר 200. פי 2, כמובן. פטור מכפל, זו הכוונה כאן, היא שהוא לא היה חייב בכנס. גנב 100, יחזיר 100, אבל עדיין, כמובן, חייב להחזיר את הגניבה. מה, כאילו, מה חשבתם שלא? מה, אתם גנובים?